משלוח מנות לשר זה עם שתי ברכות, נכון? עם שתי מנות. שתי מנות שצריך לברך על דברים שונים. שתי דברים שונים, שתי מנות. שני דברים שונים, ולמה? כי מנות, זה מנה ועוד מנה. אז למדנו משהו חדש היום. גם בלא דגב זה. רגע, ויש לי דוברים חדשים שקוראו, לא? סופיה איפשהו? אוי, בואי, סופיה. ורוני. רוני, איפה רוני? סופיה. רגע, לחבר אותם לדברים. כולם סופיה. מה תפקידה בכל? אז רגע, מההתחלה, סופיה, רוני, רוני בלילה, תכף ניתן לכם את המזבר. וסופיה בקיואל. ומאז שהתאספנו היו עוד... הוא עוד לא יודע מזה. מי שאתה לא... אלון, אלון. ונועם. ונועם ואודי. אני חמדתי את האקסל הזה. אפילו בידי. אז שחר.